אוכל חמוץ, אוכל חריף, אוכל מגעיל. אבל הפעם אף אחד לא יכול לברוח. עכשיו נגלה למי יותר מזה. איפה אנחנו? עוד אתגר? אז אני אתחיל. בואו נראה מה יש שם. יש לי מזל. רגע, זה צ'וקי? אמא, אני לא אוכל את זה. לא, אין סיכוי יותר טוב. תראי, מה יש לך? אוקיי. בסדר, אני בטוחה שיהיה לי מזל טוב יותר. מה זה? האם זה בטוח בכלל? אולי עדיף שלא ניקח סיכונים? בסדר, אנסה ללחוץ בעדינות. זה... רק ממתק. אני אנסה את זה עכשיו. לא רע, אבל חמוץ. אבל טעים. רוצה לטעום? לא, תודה רבה. אני רוצה עוד. מה? ובכן הממתק נגמר, אני לא צריכה בקבוק ריק. אנחנו צריכים לשים יותר גלידה, הפה שלי כבר מזיל ריר. רימון, מאיפה היא? מיד למחווה. למה היא מוזרה? זה ממתק. למישהו יש בדיחות מאוד לא מצחיקות. חבל שהממתק נגמר. אגב, שכחת את הסוכריה שלך. קיוויתי שלא תזכירי לי את זה. איזה ג'וקים מגעילים אלה. יחס, איך את יכולה לאכול את זה? זה טעים. אני רוצה לאכול הכל. שכחתי לגמרי מהג'וקים בפנים. תצילו! אני לא רוצה עוד חתיכה. זה לא הוגן, את חייבת לאכול הכל. אני מעדיפה לאכול סוכריות למקל. רגע, אמנם יש לי רעיון. תראי את פולי, אני יכולה לעשות קסם. שוב? למה קיבלתי את זה? אף אחד לא הפריע לי הפעם. לא, הגלידה שלי. תודה, אני חזרתי. מה זה? של מי זה? אני רוצה לדעת מה קרה. זה שלה. לא, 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 זה לא שלי, הכל טוב. הנה לך, קחי את זה. מה יהיה אצלי? בוא נראה. עבר אני ראשונה. או, קרמל ושירותים? אני לא מקנא בך. אסלה, לא נראה טוב. מה אני אמורה לעשות איתו? וואו, הוא מלא באבקה חמוצה. מגניב. צריך לדום. טעים. ועכשיו אני מגבגלת אותו באבק. אני אדום. זה חמוץ ומתוק. שילוב מדהים. עכשיו... מה יהיה אצלי? זה מרמלדה. רעיון. הם נראים כמו ספגטי, ואני אצטרך מזלג כדי לאכול אותם. אני אנסה את זה. זה נראה ממש מעורר תיאבון. זה טעים. לא לשכוח על הנימוסים בטח. אני אוהבת מרמלדה. עדיין יש לי צלחת שלמה. זה כל כך טעים, אני יכולה לאכול את זה עד סוף החיים שלי. לי יש רעיון. למה שלא תתני לי את זה? אני אתן לך סוכריה על המקל אם את נותנת לי אסלה שלך. נכון, אני אוהבת. עכשיו אני יכולה לטעום את זה, איזה יופי. גם אני יכולה לאכול פסטה שלה עכשיו, איזה יופי. אני חושבת שאני יכולה לעשות משהו מגניב ככה. מדהים. את מוכנה? 1, 2, 3.
ניצחתי. אני ראשונה. נראה. לגו? ואיך לאכול אותו? אמנם הבריטים מריחים טעים. וואו, הם משוקולד. אפשר לאכול אותם. נראה שיש לי רעיון. לא רק שאפשר לאכול שוקולד, אפשר לבנות ממנו משהו. מגניב. תורידי את הידיים שלך מהיצירה שלי, כדי שתראי מה יש לך. אני אבדוק את זה. גם לי יש משהו טוב, אבל אני חושבת שאני לא יכולה לפתוח את זה. הצ'יפס האהוב עליי, נו. הנה הם. וואו, איזה יופי. אני חושבת שהיא לא שמה לב שזה חריף מאוד. זו יהיה הפתעה בשבילת. אוקיי. אני אוהבת צ'יפס. אני מוכנה לאכול אדם בבת אחת. רק את חושבת שאת יודעת איך לבנות? לא. מגדל הצ'יפס שלי גרוע יותר מצירה שלך. והיא גם טעימה מאוד. לא, חריף. זה כל כך חריף. רק רגע. הנה, בבקשה. אל תגידי תודה. מה קרה? ליצירה שלי? את הרסת אותה. ריין, בוא נפתח. מה זה מחכה לי הפעם? גם לי יש משהו מדהים. אני אוהבת את זה. תראי איזה שפתון אני קיבלתי. כחול, הוא כל כך יפה. עכשיו יש לי נשיקה ממש מתוקה, ואת יודעת איך לעשות איפור מגניב. לוקחים זילוף, סוכר, יוצקים אותו, וככה. הנה, מוסיפים על השפתון שלנו. ועכשיו אפשר לאכול הכל. עכשיו את. ויש לי עין גומי. נראה כמו אמיתי, אבל אפשר לאכול אותו. אני אקח זילוף. ואתבול עין שלי, בוא. זה נראה מגניב ומאוד מעורר תיאבון. עין כזה כל כך טעים. כן, זה באמת טעים. ויצא דופן. אוסיף עוד זילוף. נהדר. לא הייתי מוותרת על התוספת. היה כיף איתנו, אז תירשם לערוץ רב הבא כדי שלא תחמיץ את אותם אתגרים מצחיקים וטובים. גיבורים שלנו תמיד מחכים לך כאן.